ככל שהזמן עבר, האפקט של הפחד הולך ונעלם, כי אתה, כמה זמן, כמה אתה יכול להיות בפחד. זה גרם להרבה אנשים עם הזמן להיות יותר קיצוניים, יותר על הקצה. מה זה אומר להיות קיצוניים ולהיות על הקצה? פחות סבלניים, יותר אגרסיביים ויותר אלימים. אתה משועמם, אתה בן 18-19, אף אחד לא משגיח עליך, אתה נשחק. אז אולי בנסיבות האלה הפלוגה התנהלה בצורה יוצאת מהכלל. יכולים להיות דברים הרבה יותר גרועים. אז כבר איבדתי את הפחד שלי, אתה מבין? אני הייתי מסתובב בתוך הערים, הייתי מסתובב לבד בתוך שכם. טייל, בלילה, בשתיים בלילה, אני... היו דברים ששמנו פלסטינאים שלא... על האוטו, על הג'יפ. מזל למכסה המנוע? כן, כדי שלא יזרקו אבנים. הם יראו את הפלסטינאים, לא יזרקו. מגן אנושי. כן, מגן אנושי. עצור פלסטיני, כדור ברגל, אצלנו בבסיס או מה שקוראים, שוכב על הרצפה. אחד החיילים אמרו לו, לך תביא לו מים. הייתי אותו הולך עם כוס מים. חשוב מילת המים, הוא נכנס לשירותים. ויצא ורצה להביא לו איזה לשתות. כלומר, לא היה שם מים בכוס. היו מים עם משהו. עצרת את הסיטואציה הזאת? כן. אני אומר להם, חבר'ה, אתם רואים את זה? אל תפגעו בו, יש לו לסת שבורה, שאף אחד לא יגע בו. הבא לו פרצוף כזה, עקום כזה. אז אחד החיילים בא, הסתכל עליו ככה, ובא אליו, נתן לו פיצוץ לתוך הלסת. לתוך הלסת שהייתה שבורה. והוא צרח שם צעקות, ואני אומר לו, מה אתה עושה? תגיד לי. אתה לא רואה שהוא כולו עקום בפרצוף שלו? לא, אני חשבתי שהוא עשה לי פרצוף, אז נתתי לו פיצוץ. היו מקרים שהשב"כ ביקש מאיתנו שנביא לו את המבוקשים פחות מפורקים, שהם יוכלו להמשיך. כי לפעמים היינו מביאים להם מבוקשים שהיה צריך לשלוח אותם פשוט לבית חולים. באיזה שלב הסתכלת על הסיטואציה הזאת ואמרת, זה לא בסדר? בפני עצמך, לא כלום בכל. כל הזמן. כל הזמן. 800 מתפללים היו באולם התפילה במערת המכפלה, כאשר נכנס לשם ברוך גולדשטיין, חמוש ברובי גליל, ועם 5 מחסניות טעונו. בבתי החולים של חברון נמנו עד שעות הערב 53 מתושבי העיר שנהרגו בטבע, רק לכך נהרגו לפחות עוד 5 מתושבי השטחים, ותקריות אלימות שחרצו כשנודע על הטבע. פתאום נכנס לתמונה ברוך גולדשטיין. ואם עד עכשיו היה פעם באירוע של דקירה, אז שמה הכל התהפך. שמה הכללים השתנו. אם עד עכשיו איזשהו נשק היה מוחבא מתחת לשטיח, באותו יום זה יצא עלינו, הכל. כל הנשקים, כל הרימונים, כל הבקטבים, הם כבר לא פחדים מאיתנו. אם חשבנו שהתמודדנו עם אינתיפאדה עד אז, אז פתאום הגזרה הפכה לאזור מלחמה. זה היה טוב עבור. כל השטחים, הכל בוער שם. בוער אבל. אין סיור שובר חלק. כל סיור פה חוטף אבנים, יריות מסביב, כאילו, השטחים מאוד חמים, כל הזמן יקר. דבר בטירונות או בצבא לא מכין אותך להתמודדות הזו. זאת אומרת, איך להגיב בסיטואציות מסוימות, איך... גם אף פעם לא אומרים לך. כל ההוראות פתיחה באש וכל הזה היו דברים מאוד... גמישים? בפועל הם היו מאוד מאוד גמישים, כן. מה היו הוראות פתיחה באש? תלוי. על הנייר הם היו כתובות. בפועל להגיד לך שעשינו אותם? לא. יש לכם סכנה לחיים? תהרוג. אתה לא רוצה את חלל, נכון? אתה לא רוצה שחבר שלך יהיה חלל גם. ירי רק בסכנת חיים. זה באופן רשמי. באופן רשמי. באופן לא רשמי? ירינו. היה דרישה לתגובת ירי על כל דבר, על זריקת אבנים, ואם לא ירית, זה כאילו... זה לא נראה טוב.
לא אני אראה אותו שאתה לא יורד. שאתה לא יורד. רימתי פעם על הגג שהיינו מעל בית הבד, והסמל שהיה אחראי עלינו היה נדמה לי ישן, פתאום שמענו איזה נפץ ככה מרחוק. אז הוא הלך והעיר אותו, את הסמל, ואז הוא יצא החוצה, הוא היה קצת מבולבל, הערנו אותו משנה, וזה רגע, ירו! הוא דרך את הנשק והתחיל לראות שהוא יורה לתוך החושך, לשכונה, וביחד איתו כולם יורים, דורכים ומגיבים על הירי שהיה לפני 20 דקות, שלא נראה לי שזה היה ירי גם, אבל לא חשוב, אבל זה מה שאתה אמור לעשות. ואני עמדתי שם, אני לא קפאתי, לא היינו בסכנת חיים, והסתכלתי על כולם יורים. ואחרי זה בתדריך, הייתי היחיד שלא ירה, היה לי בושות. הייתי צריך להסביר, למה לא ירית? כולם יורים, כמה אתה ירית, כמה אתה שאל, כמה אתה ירית, כמה אתה ירית, מעולה, מעולה, מה איתך? לא ירית.